שלום, הפילוסוף והמחנך אביה יצחקי. שלום וברכה. שלום, ההיסטוריון אודי מנור. שלום, שלום. אנחנו נפגשים עכשיו לשוחח על מדיניות הגרעין של ישראל, לא עכשיו, אלא מדיניות הגרעין בתקופה שהייתה שאלה אם בכלל נפתח את פצצת הגרעין. אחיה, בבקשה, 10 דקות. תודה. כמו שהתחלתי בפעם שעברה, אי אפשר בלי דקה אחת או 2 דקות של הצבת הרקע. כאשר מדינת ישראל עומדת בפני הקמתה, ועם הקמתה של מדינת ישראל, כמו שאמרתי בפעם שעברה, מתגבשות בצמרת הישראלית 2 תפיסות עומק לגבי אופייה העתידי של מדינת ישראל כלפי פנים, מערכת יחסיה עם המזרח התיכון ומערכת יחסיה עם המעגלים הבינלאומיים. מצד אחד עומדת התפיסה שיסודה בהרצל, ואחר כך הייתי אומר המבטאים הברורים ביותר שלה זה אנשים כמו גלילי, כמו אלון, כמו ספיר, כמו גולדה, שהתפיסה שלהם היא שמדינת ישראל חותרת להשתלבות עם המזרח התיכון, למצב של אפשרות של שיתוף פעולה, הסדרים יציבים ותרומה לתהליך המודרניזציה של המזרח התיכון כולו. מי שהיה אבי הרעיון הזה היה הרצל, שהוא חשב שאחד התפקידים של מדינת ישראל העתידית או של המפעל הציוני הוא להיות קטר הפיתוח של המזרח התיכון, אז במסגרת האימפריה העות'מאנית ואחר כך במסגרת יחסיה של ישראל עם העולם הערבי. אבל, וזה חשוב מאוד, היה ברור לכולם, לא רק לז'בוטינסקי ולמרקו ברוך, היה ברור לכולם שיש בעולם הערבי גורמים חזקים מאוד, לא בלעדיים, שמתנגדים התנגדות נחרצת לקיומה של מדינת ישראל, ולכן מדינת ישראל צריכה להקים צבא חזק, וכאן ההגדרה חייבת להיות מדויקת מאוד. התפקיד של הצבא של מדינת ישראל צריך להיות היכולת הקונבנציונלית להכריע את מדינות ערב, כדי שבעקבות הכרעה קונבנציונלית יעברו לשולחן המשא ומתן לקראת הסדר יציב כאלטרנטיבה למצב של קונפליקט קבוע. כלומר, התפקיד של צה"ל והבנייה של צה"ל צריכה להיות באוריינטציה שהוא צריך להיות כוח הכרעה קונבנציונלי על מה שנדרש מזה, שריון חזק, חיל אוויר וכולי, כדי שהתפקיד שלו יהיה להכריע הכרעה קונבנציונלית את צבאות ערב. הכרעה כזאת תוביל למשא ומתן מדיני על הסדר יציב שיחליף את המצב של סכסוך קבוע וקונפליקט מתמשך על אש קטנה. ולכן הדגש הוא על בניית הצבא הקונבנציונלי. מול התפיסה הזאת, וזה דבר חשוב מעין כמותו, עמדה תפיסה נגדית שחתרה לכך שמדינת ישראל תשתלב במזרח התיכון במסגרת של קונפליקט קבוע בינה לבין המזרח התיכון, מצב שייצור בידוד מושלם של ישראל משכנותיה ולא יאפשר שום שיתופי פעולה ושום הסדרים יציבים. כמובן קונפליקט קבוע כזה יקרין גם על אופייה הפנימי של מדינת ישראל, על התהליכים החברתיים, הכלכליים, הפוליטיים והחינוכיים, בסגנון של מדינת מצור מגויסת, כל העם צבא, כל העם חזית, מגדנה ועד מילואים בגיל 66. המוביל הגדול של התפיסה הזאת היה בן גוריון, והמובילים שעבדו יחד איתו בעניין הזה היו דיין ופרס בתנועתו הפוליטית. כמובן המחלוקת הזאת היא לא בין מפלגות, אלא היא בתוך המפלגות, בתוך הצמרת האופרטיבית שמנהלת את המדיניות בכל רגע ובכל זמן נתון. ולכן התפיסה הנגדית הזאת חתרה לכך שצהל לא יהיה צבא בעל יכולת הכרעה קונבנציונלית, אלא בעצם יהיה צבא שמותאם
לרצף של פעולות תגמול, לרצף של חיכוכים שבהם חיכוך רודף חיכוך במסגרת של קונפליקט קבוע שלא נגמר לעתיד הנראה לעין, או מה שנקרא סכסוך בעצימות מבוקרת. אבל כתוצאה מההיסטוריה של מלחמת העצמאות וכתוצאה מהפיקוד על מלחמת העצמאות והמשכו עד כמה שנמשך בצהל, על אף התיהור שעשה בן גוריון לפיקוד הצבאי שעשה את מלחמת העצמאות, בעיקר לקצונה של הפלמ"ח, הבעיה של בן גוריון הייתה איך לרסן את יכולת ההכרעה הקונבנציונלית של מדינת ישראל ולא לאפשר לצהל לבצע הכרעה אסטרטגית. הדרך לעשות את זה הייתה להכניס למזרח התיכון נשק גרעיני, כי צריך להבין, נשק גרעיני איננו מכפיל כוח, אלא להפך, נשק גרעיני, התפקיד שלו לסרס את כושר ההכרעה הקונבנציונלי של צהל. כי אם המזרח התיכון יהיה גרעיני, כל פעולה שהיא מעבר לפעולת תגמול מבוקרת, תגרום חשש להסלמה, לאסקלציה, ולכן מציאות סכסוך הקבע תהפך למציאות שאי אפשר לשנות אותה, כי תחת מטריה גרעינית אין הכרעות קונבנציונליות, ולכן הרעיון של הנשק הגרעיני הוא לא שרק לישראל יהיה נשק גרעיני, אלא שהנשק הגרעיני הישראלי יהיה הזרז, הקטליזטור, להכנסת נשק גרעיני למדינות אחרות במזרח התיכון, כי ברור שאין כאן מונופול, אלא יש חתירה לסימטריה, ואז גם מצרים וגם טורקיה וגם אולי ערב הסעודית ואחר כך וגם איראן, כולם הופכות למדינות גרעין, ותחת מזרח תיכון גרעיני, סכסוך הקבע נשמר כמצב שאי אפשר לסיים אותו, כי הכרעת עומק קונבנציונלית יוצרת סכנה של הידרדרות בלתי ניתנת לצפייה. ולכן, לאורך כל התהליך ההיסטורי, מסוף שנות ה-40, משנות ה-50, בן גוריון... צריך לסיים את ה... אוקיי, אני אגיד את זה במשפט. ולכן, מראשית שנות ה-50 ולפני, בן גוריון, דיין ופרס, משתפים פעולה עם צרפת, שהיא מדינה שבניגוד לארצות הברית לא חותרת להגבלת ההפצה הגרעינית, אלא להפך, חותרת להרחבת ההפצה הגרעינית בכל מקום בעולם, המאמר המפורסם של גלואה, שלכולם יהיה נשק גרעיני, ולכן הברית הישראלית עם צרפת להקים את דימונה הייתה חלק מהמדיניות של ברית עם מדינה שהיא וישראל חותרות לגרעון המזרח התיכון. עכשיו, המאבק הזה בין התפיסה הבן-גוריונית לבין התפיסה האלונית, גלילית, אשכולית, גולדאית, ספירית, ואחר כך כמובן העמדה הרביניסטית, ודרך אגב גם העמדה של אריק שרון בעניין הזה, אמרתי לכם שזה לא מתחלק בין מפלגות, אריק שרון התנגד באופן חריף ביותר לגרעון המזרח התיכון, בניגוד לביבי נתניהו שהוא היום אבי הגרעין האיראני, ואת זה אנחנו יודעים כבר בהיסטוריה מאוד מאוד מבוססת. אני מאוד ממליץ לקרוא את הספר של אדם רז, הדרך לשביעי באוקטובר, שם הוא מתאר את המדיניות של ביבי באופן רצוף נגד אריק שרון, לפתוח את נושא הגרעין הישראלי, וכמובן כל המדיניות שלו לאורך 15 שנה של תמיכה רצופה בהתגרעינות איראנית. בהערת סוגריים, ברור שיש פה פער עצום בין הריטוריקה הציבורית לבין המדיניות הריאלית, ולענייננו, בדיון הקודם שהיה לנו עם אודי, ברור שבכל הפרוטוקולים ביבי נגד גרעון המזרח התיכון, אבל צריך להבין שפרוטוקולים, גם הפרוטוקולים הסודיים ביותר, הם לא ביטוי לעמדות אמת של המדינאי, אלא הם ביטוי ליחסי הכוחות והמניפולציות הפנימיות שמתנהלות בתוך צמרת החלטת ההחלטות. ולכן מבחינה זאת, בדיוק, ולכן המאבק הזה נמשך
עד היום בבוקר. זה לא משהו שנגמר, זה נמשך עד היום בבוקר, וצריך להבין באמת את שני הכוחות שיצרו את המציאות הזאת והמשיכו אותה. אם אני אגיד לך את המשפט האחרון, כי אנחנו עוצרים, הנושא שנקרא עמימות הוא לא ביטוי למדיניות של אף צד. אף אחד לא רוצה עמימות, לא בן גוריון, דיין ופרס, וגם לא גלילי, אשכול, ספיר וגולדה. אף אחד לא רוצה עמימות. עמימות זה הביטוי למאבק יחסי הכוחות, לשקול הכוחות בין שני האלמנטים האלה. אם זה היה תלוי... אתה מתפתח ומתפתח, תעצור פה. אוקיי, אז רק להבין שעמימות זה לא המדיניות בה"א הידיעה, בסדר. אלא זה שקול כוחות בין שתי מדיניות מנוגדות. אודי, בבקשה. תראה, כמו שאמרתי במפגש הקודם, בוויכוח עם אחיה, אני לא אחזור על כל דברי הערכה, כי הם שרירים וקיימים, ואין לנו זמן, עכשיו אני צריך לבוא ישר לביקורת. היכולת הזאת לברוא עולם מניחאיסטי, אתם פילוסופים, אז אתם בוודאי יודעים, דואליזם, כן, כוחות האור וכוחות השחור, לא הזכרנו טרוטשילד, ותהון הסיבוב, ותהון הייצור, וכן הלאה וכן הלאה. הדבר הזה, מי שמכיר יודע, מי שלא מכיר יצטרך לחפש לבד מאמרים שכתבו. אני כתבתי בבלוג שלי מאמר יחסית ארוך על תורת המחנות, אבל אני כמובן לא המקור היחיד, ובכל אופן אין לנו זמן להיכנס לעניין. אני רוצה להמשיך עם הטיעון. יש פה, זאת אומרת, אנשים בוראים איזשהו מבנה מניחאיסטי, כמו שאמרתי, של כוחות השחור מול כוחות האור, ואז מסדרים, כן, מי כמו אדם רע שהזכרת אותו, זה אולי הדוגמה הקיצונית והמרהיבה ביותר, במובן היכולת האינטלקטואלית באמת המרהיבה הזאת, כן, להתעלם מעובדות שלא מסתדרות, לשים את העובדות שכן מסתדרות, ועובדות שאי אפשר להתעלם מהן, להסביר אותן באמצעות הפטנט הזה שאתה סיימת בדבריך כרגע אחיה, שאתה יודע יותר טוב מה שנתניהו חושב. דרך אגב, אדם רז הוא מהקיבוץ שלך? לא, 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 הוא לא קיבוצניק, כי הוא גם ביקר את הספר שלי על הקרב שם. לא, לא, ניצנים, לא, לא, ממש לא. לא, לא, לא מכיר, לא, לא יודע, זאת אומרת, לא, בקיצור, הוא לא מהקיבוץ שלי. זו שאלה שלך, שאלה קצרה, תשובה קצרה, התשובה היא לא. כן, הלאה. בכל אופן, בוא נקרא לך קטע שאומר אלון, ממש סמוך למותו, כמובן הוא לא ידע שהולך למות, זה רק עושה את זה עוד יותר דרמטי. מה שנקרא ברעיון סמוי, חסוי, שהוא יודע שהולך להתפרסם בעוד 30 שנה. אין לו מושג מי יכתוב עליו ביוגרפיה, אין לו מושג מה יגידו עליו ההיסטוריונים, כמו שהוא אוהב לומר, ההיסטוריונים של העתיד ישפטו אותנו כך, וההיסטוריונים של העתיד יגידו ככה, ולכן אני לפחות מתייחס לדברים האלו כפשוטה. עכשיו, אני בטוח שאתה תגיד, לא, אלון לא מבין את מה שהוא אומר, ולכן מה שאלון אומר זה לא מה שאלון מתכוון, כי הוא שייך לאיזשהו מחנה של הטובים, של אלו שבעד פיתוח, אלו שבעד דמוקרטיה, אלו שבעד להשתלב במזרח התיכון, לעומת בן גוריון שרוצה מלחמת נצח ולהחליש את ישראל. זה אותו בן גוריון שלפני רגע באנו אליו בטענות שהוא לא בנה צבא קונבנציונלי, אז עכשיו אנחנו באים אליו בטענות. קיצור, אין לזה סוף. מה אומר אלון בריאיון בספטמבר 1970, אוגוסט או ספטמבר 1979, כמה חודשים לפני שהוא מת? לפני שהוא מת הוא אומר ככה: אני בעד יצירת יכולת ייצור גרעיני, אבל על מנת שלא להזדקק לכך. הוא מוסיף ואומר, כן, שמי שמציע ביטול העמימות, כן, הוא מגדיר את זה טירוף דעת אבסולוטי. אני חושב זה לשיקול דעת מדיני אסטרטגי אינפנטילי, עד כדי פסילת האנשים האלו מלעמוד בראש פירמידת ההכרעות המדיניות והאסטרטגיות. אינני אומר זאת בפומבי, ואני מקווה שלעולם לא אצטרך לומר את זה בפומבי. בעיניי מספיקה תפיסה כזאת, ביטול העמימות, כדי לפסול אדם. עכשיו, אתה לפני רגע אמרת שהעמימות היא לא עמדה, אלא היא פשרה, שזה התרגיל הקלאסי של התורה המניחאית. התורה המניחאית הרי מתבססת על ההנחה שכוחות השחור וכוחות האור נבקים ביניהם עד בלי סוף, עד היום בבוקר, עד מחרותיים בצהריים, עד עוד שבועיים. כל הזמן יש מאבק איתנים בין הטובים לרעים, אוקיי? יש כל הזמן איזון, כי זה כמו בטלנובלה, או כמו במשחקי הכדורגל האינסופיים בין ריאל מדריד לברצלונה. פעם אלו מנצחים, פעם אלו מנצחים, פעם אלו מנצחים. זאת המיתולוגיה המסופוטמית.
כוחות השחור, זה כל הלוויתנים שעליהם כתוב בספר בראשית פרק א', פסוק 22, ומולם עומדים הטובים, זה מרדוך וכן הלאה וכן הלאה. והנה עכשיו, בפליפלק לאחור, אתם הולכים, אתה הולך עם אפלטון, אתה חוזר למיתולוגיה הפרסית הקדומה, ומצייר פה מין עולם כזה, שתמיד יש בו איזון כוחות של מאזן אימה, והנה אתה ואדם רז, וכמובן אהוד ברק, בעיתון הארץ, מגינים עלינו מפני החורבן שמביא אלינו נתניהו, לא חס וחלילה חיזבאללה, לא חס וחלילה איראן, לא חס וחלילה המהפכה האסלאמית, לא חס וחלילה כל האנשים האלו שהם בכלל לא מתכוונים למה שהם אומרים, כי זה רק רעיונות, כן? רק שבן גביר מדבר, זה דברים שצריך להתייחס אליהם בגוואלד, אבל כשחמינאי מסביר לנו למה צריך להשמיד את ישראל, לא, זה רק רטוריקה, והוא בכלל קשור לעון הייצור, אני כבר לא זוכר את כל החלוקה הזאת, את כל האקליפסים, כן? זה אני אספר לך, מילשטיין, זה למדתי מאחד מהאנשים שפעם היה בחוג אורנים, הוא אמר לי שהוא נשבר בכמות האקליפסים. יושבים חכמי הכנסייה, בימי הביניים, מנסים להסביר איך לכל הרוחות להסביר את התנועה של הירחים סביב הצדק, מתוך ידיעה שכדור הארץ עומד במרכז, וכל המערכת מסתובבת סביבו, אבל לא מבינים איך הירחים קופצים אחורה, אז יש אקליפסים. עד שבא קופרניקוס ואומר, רבותיי, השמש עומדת במרכז, וכדור הארץ מסתובב סביבה, וגם הצדק, על כל ירחיו, לכן אין לא צריך באקליפסים. לא צריך להמציא שחמינאי נאבק מאבק איתנים, כן? כמו שאחי מספר לנו, יש לנו שתי ארצות הברית, שתי רוסיה, שתי ישראל, שתי מצרים, ויש מאבק איתנים, גם בתוך המשטר, משמרות המהפכה, יש מאבק איתנים, וגם בתוך החמאס, יש מאבק איתנים, ונתניהו מחזק כמובן. כל הדבר הזה פשוט טירוף הדעת, פשוט טירוף דעת מוחלט. אין שום דרך, אני מצטט את אלון, בדיוק טירוף דעת אבסולוטי, מי שממשיך להגיד את הדברים אלו, לוקה בשיקול דעת, מדיני אינפנטילי, סלח לי אחי, באמת, עם כל הכבוד. יש לנו פה דוגמה, היגל אלון, שהוא שייך בהסבר שלך, לחבורת הצדיקים, שהוא אומר לך, במפורש אני בעד עמימות, לא תיתכן עמימות ללא נשק גרעיני. יש עדויות על כך שהוא חיבק את הטילים שם, שאסור להגיד איפה הם, את ה-MD, לא זוכר, 612, לא זוכר את המספר, לא חשוב, מה שהיום מכונה טילי יריחו, חיבק אותם ובכה. אוקיי, עכשיו, אני שמעתי בכלל הסבר מאיזה בן אדם שמתמחה בפיזיקה, לא מזמן, יכול להיות שהוא טועה, אין לי מושג, אומר, כל הסיפור של נשק גרעיני זה בלוף אחד גדול. פשוט בלוף זה מניפולציה ששייכת למלחמה הקרה. אומר, עשו ניסיונות ב-1947, נדמה לי ב-A ביקיני, לקחו עוניות מהצי הגרמני, אם אני זוכר טוב את הדוגמה, אל תתפסו אותי במילה, אני יכול להיות שתפקששתי, זרקו אליהם פצצות אטום, ואפילו האונייה לא טבעה במים. אז יכול להיות שכל הסיפור, עכשיו, תראה מה אתה עושה, מה תורת המחנות עושה מסיפור הגרעין, כן? אני שמעתי במאוזניי הגדולות, הנה אני אראה את האוזניים הגדולות שלי, כדי שתראו כמה שאוזניים שלי גדולות. שהגרעין, מדינה מגורענת, כן? כמו בריטניה, הדמוקרטיה של הפקומה. זאת אומרת, הדמוקרטיה של בריטניה פקומה, אבל נגיד מדינה כמו ארגנטינה, של הנשק גרעיני זה דמוקרטיה לתפארת. הטענה שגרעין סותר פיתוח מדעי, היפוכו הגמור של הדבר. היפוכו הגמור של הדבר. תולדות ההתפתחות הטכנולוגיה האנושית, הם שילוב של פיתוחים הנדסיים, כמו כבישים, עמות מים, נמלים, וכיוצא באלו דברים שעשו רומאים, ולפני זה הפרסים, ואחרי זה לא משנה מה, וטכנולוגיה צבאית, מה לעשות? אנשים לא יודעים בסוף מה יצא, ויש מה שנקרא ספיל אובר וכן הלאה וכן הלאה. אבל בעולם שברור כנופיית וגנר את איך קוראו לו את השני, אני לא זוכר, שטראוס, בתקופה של פרשת לבון, שצריך לצלוב ולשפד את בן גוריון, ובצדק, על הנזק שהוא עשה למפאי, אחר כך נאחזים בפוזה, כמו שאמר אורי מילשטיין, שרידות של ערכים, ועכשיו כבר עשרות שנים צריך למחזר ולשחזר, ולתחזר, ולזמרר, ולזמבר, ולברבר, עד אין קץ את כל ההבלים שנכונים לקטע מסוים בהיסטוריה הישראלית, שזה הקטע של הסכם מסגר ההבנות בין ישראל לבין ארצות הברית בעשרה במרץ 1965, שהוא זה שמביא לפרישת אנשי רפי, לפרישת בן גוריון, דיין ופרס שמקימים את רפי, אותה כנופיה שמציגה את ישראל כבוגדת, וערב מלחמת ששת הימים, בהמתנה, יוצרים את המניפולציה, כמובן, באמצעות העיתון המפואר לאנשים חושבים, שכבר אז, כן,
הפליא את מכותיו, למרות שאז היה לו עדיין איזשהו סנטימנט ציוני לא עלינו. אפשר לראות את זה במאמר מערכת מהשמיני ביוני, ששואלים בעיתון הארץ מדוע לא כובשים את רמת הגולן. בכל אופן, באחד ביוני נכנס שר הביטחון החדש לתפקידו, ואז חבר הכנסת מן השורה, שמעון פרץ, מציע לעשות פיצוץ גרעיני בשביל לבטל את העמימות. אותו דבר קורה ב-73, זה המימד הגרעיני של מלחמת יום כיפור. שם זה נגמר, זה נגמר, זה מחזיק מעמד עוד קצת כמה זמן עם הסיפור של הפצצת הכור הגרעיני בעיראק, ששמעון פרס עושה הכל בשביל למנוע. שמעון פרס עושה גם את כל המניפולציות של להזמין את ראש ממשלת דרום אפריקה בזמן ממשלת רבין, ומבייש את מדינת ישראל שמנסה להימנע מלהיות מדינה מצורעת, וזהו. ודיין עדיין מסתובב בתוך חבר כנסת מן השורה, וממשיך לדבר על זה שצריך לבטל את העמימות, ויגאל אלון מתראיין לעיתון ואומר הדבר הזה הוא מוטעה לחלוטין, אבל הנה אני חוזר לאלון. הנה אני חוזר לאלון. כן, אני בונה את כל התזה שלי, חוץ מהשכל הישר. חוץ מהשכל הישר, שאני חוזר ואומר, לטעון שמדינה גרעינית הדמוקרטית של הפגומה, זה הבל, הבלים, רות רוח, טמטום, או במונחים של אלון, שיקול דעת אינפנטילי. מי שאומר את זה הוא אינפנטיל, נקודה. אוקיי? עכשיו אני חוזר לאלון לגבי העמימות. העמימות היא פשרה רק אחרי שיש גרעין. אתה יותר טוב ממני יודע על הישיבה המפורסמת ביולי 1962, שבה בן גוריון מכריע לקנות את 200 הטנקים, לא זוכר מה זה, סנטוריונים, מהעודפים של הצבא הבריטי, בשביל לאפשר צבא קונבנציונלי. כי בן גוריון, הביקורת שלו על הפלמ"ח, שבפרק אחר של תורת המחנות הם כמובן הצדיקים והוא הרשע, ברור, תמיד הוא הרשע, אז לא משנה מה הוא עושה, אז מילשטיין הציג אותי כבן גוריוניסט, מה לא בן גוריוניסט, אני סתם היסטוריון שמנסה להבין, זה המוטיבציה שלי להבין, אוקיי? אבל אני משתמש בשכל הישר ובעובדות, זה כל מה שעומד לרשותי, לא תורה מניחית, אלא שנקודת מוצא, תקרא לה שרידותית, שיש עם יהודי שצמחה מתוכו תנועה ציונית, שהיא רוצה להחזיר את העם היהודי לארצו, והיא מגלה פה שיש התנגדות גורפת של כל הערבים בצורה כזאת או אחרת, ואל תבלבל את המוח לא עם אגודות הכפרים שנות ה-30 ולא נששיבי ולא כל ההבלים האלו, אין ערבי אחד שקיבל את הרעיון של העלייה החופשית והתיישבות יהודית בארץ ישראל, נקודה, לא אבדלה ולא אף אחד אחר, מי שאומר אחרת הוא שקרה, פשוט שקרה, הוא יודע ואתם יודעים את הדברים האלה. אז זה מה שאני רואה, תנועה ציונית שקמה, ואחר כך היא מתארגנת למלחמת קיום, ואחר כך בשנות ה-50 שוברים את הראש איך מונעים את האיום על הביטחון היסודי של ישראל, ואז עולה הרעיון של הגרעין כתשובה לשאלת הביטחון היסודי, רעיון שאלון ואחרים, כל שהזכרת, חושבים שהוא מוטה והם צודקים, מה גם שקנדי, נשיא אמריקני שמתנגד לפרוליפרציה, לאיזה הפצה של נשק גרעיני, הוא כמובן בצד שלהם, אבל בן גוריון ממשיך לחשוב שנשק גרעיני ישראלי זה דבר שתורם לביטחון היסודי, וזה לא בא על חשבון ההכרעה שביולי 62 גם לחזק את צהל כצבא קונבנציונלי. אז הנה יש לנו פה תמונה של גם וגם, נורא מורכבת, ומה היא דורשת מאיתנו מבחינה אינטלקטואלית, קודם כל לוותר על המניחאיזם של אורות האור וכוחות השחור. הדבר הזה כנראה, כן, אני מסכם. אני אומר, הדבר הזה כנראה גדול עליכם במידה, כי זה אומר לוותר על פרויקט חיים. פרויקט חיים של הפצת תורה מניחית, שלא מחזיקה מה. ואז מה נותר לך? נותר לך התחושת הצדקנות, אני צודק, כולם טועים. כל מי שלא חושב כמוני הוא כמובן פשיסט, בן גוריוניסט, ביביסט וכן הלאה, גרעיניסט, אנטי דמוקרטיה, פשיסט, כן? כמובן אני מסתתר מאחורי ספר שכתבתי על הרצל, בשביל, יש לי מה שנקרא, תעודת כשרות שאני ציוני, ואז אני יכול לעשות את כל מה שאני עושה, לעזור לחמאס, לעזור ל-BDS, לעזור לכל אויבי ישראל בזמן, בשעה הכי קשה שלהם. עד כאן. אחי, 10 דקות, אז תרכז את זה ל10 דקות. 10 דקות. אודי, מרוב שהוא נכנס ללחץ מול תיאוריה פוליטולוגית תקפה, כמו שנאמר, יורה לכל הכיוונים, כולל לעצמו בראש וברגל. כשאלון אומר שביטול העמימות זה בלתי אפשרי, בלתי הגיוני,
הוא מתכוון לביטול שאליו חותרים דיין ופרס, זאת אומרת להפוך את ישראל למדינה אלון גרעינית. אומר שהוא בעד יצירת יכולת ייצור גרעינית. מה זה? זאת, רגע, לאט לאט. אלון אמר את זה, הוא אני כן, בעד לאט לאט. יצירת יכולת גרעינית. כן או לא? כן, אלון כן. משקר? לא, אלון משקר? לא לא משקר. משקר, מצוין. לא יכולת משקר. גרעיני זה גרעיני עפולה או נשק גרעיני? לא, רק רוצה... יכולת גרעינית, יכולת מצוין. גרעינית אז זה אחרי מכון שהזכר, ויצמן. אחרי שהזכר, לא, יכול... יכולת, בוא, עכשיו לצורך התור שלי. ניקיון שיניים, רגע, באמת. עכשיו התור לא, שלי. לך עוד אפשרות אבל לענות. אם אין הסכמה, אם אין עכשיו הסכמה התור שלי, לעובדות, לא נכון? יכול... אם אין לא, הסכמה יש על לעובדות, אין העובדות. דיון. אם הוא הזכיר יש שמה על שהוא אמר. העובדות. אוקיי. יש על העובדות. אוקיי. והעובדות הן כאלה. קודם כל, שכאשר לבוא נכנס למשרד הביטחון, הוא לקח את כל מדעני הגרעין מדימונה למכון ויצמן, כי הוא חשב שצריך להיות מחקר גרעיני, אבל לא פרויקט צבאי של בניית פצצה. ולכן קודם כל אתה טועה ומטעה. יש הבדל בין מחקר גרעיני... לא דיברתי על לבון. רגע אותי, אחד, כן, לא רגע דיברתי, לא, הוא לא אחד. יכול להגיד אותי, דברים ש... רגע בסדר, אחד. אבל לא יכול להגיד דברים, להכניס את אני יכול מילים להגיד, לפה. תרסן את תרשה לי עצמך. להגיד את מה שאני אומר, ואחר כך תמשיך להסביר שאני חמאסניק. אין בעיה, זה בסדר. ושאין הבדל בין הרשות לבין החיזבאללה, זה בסדר שום גמור. הבדל, שום הבדל. אתה יכול להגיד את זה. אודי, ברור, אתה יכול להגיד את זה. אתה דיברת, הוא לא הפריע. בסדר, אתה יכול להגיד את זה. אוקיי. ולכן, אנחנו עובדים כאן עם מודל תיאורטי שצריך לעמוד עם שתי רגליים על הקרקע. בשנת 62, בן גוריון החליט נגד דיין ופרס בעקבות הלחץ של הרמטכ"ל שהופעל נגדו בתוך אותה ישיבה לבנות צה"ל קונבנציונלי ולא צה"ל גרעיני. האנשים שלו היו דיין ופרס, ואחר כך, בהתאם למה שאודי אמר, פרס רצה לבצע פיצוץ ב-67 כדי לא לצאת למלחמת ששת הימים. דיין, אם זה היה תלוי בו, צה"ל לא היה מגיע לתעלת סואץ. דיין נלחם בששת הימים, 4 ימים, כדי לא לעלות לרמת הגולן, כדי להמשיך את הקונפליקט עם סוריה בסוף המלחמה ולהפוך את סוריה למנצחת של המלחמה. עלו על רמת הגולן רק בלחץ של אלון ואנשי ההתיישבות בעמק החולה. אותו רעיון בדיוק היה לבצע איתות גרעיני במלחמת יום כיפור כדי לעצור. הסכמנו על זה, אחי, הסכמנו על זה. כל תלך זה... תלך למקומות שלא הסכמנו להם, יפה, הסכמנו ולכן, לזה. רגע, ולכן, ויותר מזה, הוויכוח בין שרון לבין ביבי הוא עובדה אמפירית, שכאשר שרון היה בברית המועצות, רוסיה, ביבי אמר צריך להוציא את הנשק הגרעיני החוצה, ושרון אמר לביבי, שאם הוא ימשיך לדבר ככה, גורלו יהיה כגורל ואנונו. זאת אומרת, בלי עניין של מיתולוגיה, ובלי מנחאיזם, ובלי כל הבולשיט הזה, יש מאבק מתמשך, שנמשך גם בתקופת שרון וביבי, וגם היום בבוקר, וזה שאתה שם את אהוד ברק על תקן של עוכר ישראל, זה מראה לאן אתה הגעת. הבן אבל לאן אדם הוא הזה, הגיע? לא אני, לא, אני לא הוא חשוב. הגיע, לאן הוא הגיע? לאן הוא הגיע? הגיע, הוא הגיע לנקודה, הוא הגיע לנקודה שבה עומדים הקפלניסטים, שהם לא עוכרי ישראל, אלא קבוצת ביבי סמוטריץ' לוין רוטמן, יחד עם ביבי שמנהלים פוגרומים בשטחים. הם עוכרי ישראל היום, ואף אחד לא מתווכח על הנושא שצריך להילחם בחמאס, להפך. הדרך להילחם בחמאס היא להכניס גורם פוליטי אלטרנטיבי לרצועה. ומי שלא יכניס גורם אלטרנטיבי, כמו שאמר עמית סגל, ימשיך להילחם ברצועה עוד דור שלם, כי לא להכניס גורם אלטרנטיבי זה להנציח את שלטון החמאס ברצועה, וזה מה שאודי תומך בו. ולכן אם מישהו פה משנינו הוא חמאסניק, זה אודי, לא אני. עכשיו לגבי הנושא של הגרעין. ואת זה צריך להבין, יש הבדל בין מחקר גרעיני, יש הבדל בין פיתוח, לישראל היה כור אמריקאי בנחל סורק, יש את מכון ויצמן, יש הבדל בין מדינה שעוסקת במחקר גרעיני ובפיתוח גרעיני, ולא דוחפת את המזרח התיכון למאזן גרעיני. ולא להבין את זה בלי קשר להיותך מנחאי או לא מנחאי, זה הופך אותך לעיוור ואטום ומכיוון. שאתה מתנגד לתיאוריה, אז אתה מפיל עליה ערימה של קללות ושטויות. השאלה האמיתית שעומדת היום על הפרק היא, האם באמת
יש מאבק בתוך ישראל בין מגמה של גרעון המזרח התיכון, שבראשה עומד ביבי נתניהו, לבין מגמה שניסתה לעצור את הגרעין האיראני, שמי שעמד בראשה היה אהוד ברק, והשאלה איך הוא נבלם בתוך המערכת ומי פעל נגדו, ולמה הרמטכ"ל כל פעם אמר שחיל האוויר לא מוכן, זה היה שאשכנזי, והקשרים של אשכנזי עם שמעון פרס בעניין הזה, כלומר, יש מכלול שלם של עובדות מוצקות בעניין הזה, מי רוצה גרעון של המזרח התיכון, ומי מתנגד למגמת הגרעון, אבל מכיוון שהיה מאזן כוחות בין שני הדברים האלה, וזה יגאל אלון אמר, שבפוליטיקה אין נקודות, יש רק פסיקים, ולמה הוא התכוון? שהמאבק נמשך, והמאבק הוא מאבק בין האוריינטציות המנוגדות, לכן המאבק הזה הוא מאבק שמתחיל בשנות ה-40 וה-50, ונמשך עד היום בבוקר, ולא לראות אותו, זה סוג של עיוורון אינטלקטואלי, שזכותך להחזיק בו, אין שום בעיה. ולכן גם כשאתה מבין היום מה העמדות של אריק שרון, ומה העמדות של אולמרט, ומה העמדות של ציפי לבני, ומה העמדות של אהוד ברק, שהם כולם כמובן אסכולת החמאס לפי אודי, והם כולם חמאסניקים ותיקים שחיים על הכסף שעבר מקטר דרך ביבי, אז כל החמאסניקים הוותיקים האלה חושבים, בניגוד לאודי מנור, שבאמת אין כמוהו מבין ברוח הפלסטינית, שאין הבדל בין אבו מאזן, שהוא מכיר במדינת ישראל, שהוא מתנגד, מכיר במדינת ישראל, מכיר, תצחק, זה טוב, טוב שיש לך, טוב שיש לך חוש הומור, טוב שיש לך חוש הומור, אני צוחק, אתה חוש הומור, אין שום בעיה, הוא שהיה בצפת ואמר שהוא בא בתור תייר ולא בתור פליט חוזר, הוא מכיר במדינת ישראל, והוא היה הפרטנר של אריק שרון, החמאסניק הידוע, ושל אהוד אולמרט, החמאסניק הידוע, ושל ציפי לבני, החמאסניקית הידועה, והיום של אהוד ברק, החמאסניק הידוע, שהוא מייצג בתנועה הלאומית הפלסטינית, נכון להיום, את האלטרנטיבה לחמאס, היא לא אידיאלית, היא לא החזון של אודי, אבל הוא הכיר במדינת ישראל, מה יותר מזה? הוא הכיר במדינת ישראל, הוא כמו הולנד, כמו גרמניה. לא כמו הולנד. לא, מצוין, הוא יותר טוב. הוא לא כמו הולנד, אתה מבין שברגע שאתה אומר את הדברים האלה, זה מעיד על פשיטת הרגל הרוחנית שלך. ברור שהוא לא הולנד, הוא הנהגה פוליטית של תנועה לאומית שהיא תחת כיבוש ישראלי כבר עוד 160 שנה, ולכן הוא לא הולנד, אבל הוא חושב שהגורל הפלסטיני צריך להיות במסגרת של הסכם יציב עם מדינת ישראל, עם כל המגבלות שעומדות על הפרק. ומי שלא מבין את זה, ודרך אגב, משפט אחרון, גם באוסלו, ואני מציע לאודי וגם לך לקרוא ספר שהוא ספר מפתח של עיתונאי מומחה שנקרא פנחס ענברי, הספר שנקרא בחרבות שבורות, שמדבר על המאבק הפנים פלסטיני סביב אוסלו, ושם אבו מאזן הוא האויב המרכזי של ערפאת, והוא רוצה שהמסע ומתן יתקיים עם המשלחת בוושינגטון, והוא חושב שהתפקיד של הסכמי אוסלו זה להפסיק את המאבק המזוין, לבטל את הארגונים, ליצור משטרה פלסטינית שתיצור סדר יציב לקראת מסע ומתן. ואם תקרא בחרבות שבורות, אתה תראה שההיסטוריה של אבו מאזן מתחילה במאבק באוסלו נגד ערפאת. כלומר, יש לו פרופיל פוליטי ברור לגמרי שזכותך להתכחש לו, או מתוך נעילה אינטלקטואלית או מתוך בורות. אין שום בעיה, אתה תחליט בבין שני הדברים האלה. פוגע בו. בגלל ש... אם תסתכל על הכתבה, אתה תראה מה הוא אמר על החבר'ה שמחזיקים בתיאוריה שנקראת תורת המחנות, שלפי דעתי היא תורה פוליטית, פוליטולוגית תקפה, שנשענת על מערכת עובדתית מוצקה, וכמו כל תיאוריה מדעית, מחכה להפרחה.
אבל הפרחה לא בסגנון של קללות על אהוד ברק, אלא בסגנון של עובדות מפריחות מול התיאוריה. אחיה, בוא עצרתי. נעצור. אודי, 10 דקות ואנחנו מסיימים. בואו ננסה בכל זאת לחפש את הנקודה שבה יש הסכמה. הסכמה היא שיש מחלוקת. ההבדל ביני לבינך, אחיה, שואל ואני לא משועבד לשום תורה פוליטולוגית ששמה בצד אחד את כל האנשים הדגולים שהזכרת, שאחד מהם, אין ברירה, צריך להגיד, אהוד ברק, זה שמעתי עדות מפי, מה שנקרא, מפי הגבורה, אדם שנמצא ונוחש באוזנו, שהסביר שישראל צריכה לסגת מהגולן תמורת פירוק הגרעין הישראלי, זה אותו אחד, דרך אגב, זה אותו אהוד ברק שחזה של, לא יודע כבר מתי, שעוד 3 שבועות המשטר בסוריה, בזמן מלחמת האזרחים, זה הגאון שפרק שעונים וכן הלאה, אתה הופך אותו לאיזשהו, לא יודע מה, לאיזשהו נביא. אני אומר, יש מחלוקת. מחלוקת יש ביני גם לבין ראש ועד הבית פה בשכונה שבה אני גר. אתה מותח ממחלוקת, אתה הולך את המחלוקת שאתה מזהה, אתה שם בתוך איזושהי תיאוריה פוליטולוגית, ואז אתה אומר, יש שתי אפשרות, או שבן אדם מצדיע לתיאוריה הפוליטולוגית הדגולה, או שהוא פשוט כופר בה, או אלבו כופר בה, סליחה שאני חוזר למניחאיזם, אז הוא במקרה הטוב טיפש, במקרה הטוב חסר יכולת אינטלקטואלית, במקרה הרע, לא יודע, אולי חמאסניק, אני לא אמרתי שאתה, חמאסניק, בטח לא אתה, אני יודע על אנשים שעושים את העבודה שדה פקטו הם דוברי חמאס, דה פקטו הם דוברי BDS, דה פקטו כמו רוג'ר ווטרס, כמו גדעון לוי, זה אנשים שזה התרומה שלהם, אוקיי? למה? מכיוון שיש להם איזושהי בעיה עם המדינה בן גוריונית, שהם בוראים בראשם שבן גוריון פרה באיזושהי יכולות פנטסטיות, אוקיי? בוא נחזור ליגאל אלון, כן? אתה עשית איזשהו טריק פנטסטי, כן? ואני, הרי הוויכוח אין לו שום טעם, אם ממשיכים להתווכח על דברים שהסכמנו עליהם, והסכמתי איתך לגבי הסיפור של הגרעין בתקופה של קנדי ושמעון פרס ב-1 ביוני 1967, והאיתות הגרעיני שרצה להשיג דיין בעקבות, על בסיס אי גיוס המילואים, שהוא לא מחדל אלא מדיניות ברורה של זעירה ושל דיין, יותר מאוחר זעירה יסביר את התפיסה האסטרטגית שלו לאווירם ברגעי באותו קובץ שנקרא באותו ספר ספרון אינטרנטי שנקרא משק ענפי הטעות, נדמה לי שזה בערך בעמוד 100, כל הדברים האלו הסכמתי. עכשיו בוא נראה על מה אנחנו לא מסכימים. היא הסכמה הבסיסית ביותר, שמבחינתי הכי חשובה, מכיוון שהוא איש, שאומנם מילשטיין לא מעריך אותו, אבל אני מחזיק ממנו אולי קצת יותר, היא קצת יותר מדי מכפי שאני אמור להחזיק ממנו, אבל החזיקו ממנו אנשים גדולים, כמו ישעיהו ברלין, והצבא הצרפתי, ועד היום לומדים את הספר שלו בפום של הבריטים, זה נדבר על מסך של חול, ואני מתכוון כמובן ליגאל אלון. ואני חוזר לדברים שיגאל אלון אמר כשהוא עוד היה שר חוץ. הוא אמר את הדבר הבא לגבי הגרעין. אני מקריא עכשיו קטע, שזה דווקא צוטט בעיתון, בעיתון דבר, ואחר כך חזר והתפרסם, בקובץ המאמרים שלו, כלים שלובים שהתפרסם אחר מותו. זאת אומרת שאלו שתרחו לפרסם את קובץ המאמרים, לא עשו צנזורה, הרי אם זה היה תלוי, אם זה היה נופל בידיים של אלו שמתקנים את ההיסטוריה על פי מה שנוח להם, יכול להיות שהם היו מוציאים את המשפט הזה, כי הוא כמובן מפיל להם את כל התזה, לפחות לגבי אלון. כן? הוא לא גדול כמו אהוד ברק, כן? מי בכלל משתווה לאהוד ברק? אוקיי? בן אדם שמעודד סרבנות, בן אדם שמחכה, שיהיה פה כאוס כדי שילכו ויקראו לו היחיד שניצח נתניהו. כן? ורק למען הסר ספק, אנשים שמחפשים בבלוג ימצאו לפחות 5 מאמרים שבהם אני מסביר למה נתניהו ראש ממשלה גרוע, לא מסיבות האלו, מסיבות אחרות. אני לא מצביע נתניהו, לא הצבעתי ליכוד וזאת לא הנקודה. זה שנתניהו נמצא בתוך סיטואציה מאוד מאוד מסוברת שיש לגבי הוויכוח, על זה הסכמנו, יש ויכוח, אלא שלא מתנהל על פי המניחאיזם. הפרסי, שאתה מציע ברוב, בכזאת הקשנות. בוא נחזור לאלון, בזה אני אסיים. אוקיי? אומר את הדבר הבא. כן? אני אקרא את כל הקטע, זה מופיע בתזה מאמר שפרסמתי בכתב העת פוליטיקה. אוקיי? ככה. באפריל 74, טוב, זה לא חשוב, יוני 74, אוקיי. את מקומו של דיין במשרד הביטחון תפס שמעון פרס שהמשיך את דרכו. גזית, 1999, עמוד 80. כחבר כנסת מהשורה ביקר דיין ביוני 74 בפריז, בוושינגטון ובניו יורק, ודיבר בחיוב על הצורך בחימושה הגרעיני של ישראל,
נמרוד 1976. אלון לעומתו, בתוקף תפקידו כשר חוץ, נאם בינואר 76 בשבח האמנה לפירוז מנשק גרעיני. זמן קצר לאחר מכן הגיש לאום הצעה מטעם ישראל לפירוז גרעיני של עזה. בספטמבר 76, במהלך טקס הענקת פרס יצחק שדה לספרות צבאית, התנצל אלון על כי הוא נזקק לנושא הגרעין, אך אין לו ברירה, שכן משה דיין ושמעון פרס מצאו לנכון לחשוף אותו בפני זרקורי התקשורת. אלון שב על תפיסתו שלפיה, ציטוט, מקובל על כולנו, לפחות על רובנו המכריע, כי אסור לה לישראל לפגר בכושרה הפוטנציאלי אחרי מיטב ההישגים המדעיים והטכנולוגיים, לא כל שכן שאסור לנו לפגר במאומה אחרי סוגי הנשק שבהם מצטיידות ועלולות להצטייד מדינות ערב. אבל למרות זאת אין לוותר לנוסחה הכפולה, לא נהיה ראשונים להכניס נשק גרעיני לאזור, אך לא נרשה לאחרים להיות יחידים בכך. נוסחה זו כוחה יפה גם היום וגם מחר, סטייה ממנה מזיקה מיותרת היא פרי פסימיות אם לא של ייאוש, שאין להם יסוד וכן הלאה וכן הלאה, אז מדבר על מאזן האימה, ציטוט שאתה מכיר, מאזן לא יהיה, אימה כן תהיה, זה אלון. חוזר ואומר, אלון, באופן שבו אתם מציגים אותו, הוא לא אלון של האמת ושל העובדות. אלון האמיתי בעד גרעין בפורמט של עמימות, נקודה. כל השאר זה התקוטטות רעיונית, פוליטית, לא פוליטולוגית, אלא פוליטית, לגיטימית לחלוטין. אפשר לגייס, כמו שאהוד ברק מגייס את מי שהוא רוצה בשביל לקדם את העניינים הפוליטיים שלו, כמו שיש היסטוריונים שעושים את זה. אני, מזלי, אני פשוט דג רקק, הבנתי את זה מזמן. אני לא חשוב לאף אחד, לכן אני מחויב לאמת, ככל שאני מבין אותה כמובן, ככל שאני לא מבין. אבל מי ששזור בעשייתו האינטלקטואלית, בתוך מחנות פוליטיים שמתחרים בשטח, בשדה הקרב, בזירת האגרוף, חל עליו, כל מה שתורת המחנות אומרת הוא בצדק, שצריך לחול עליו, כן? שיש פער בין העמדה המוצהרת שלו לבין האינטרסים, אני לא יודע איך לקרוא להם הסמויים, או אלו שצריך להתפרש. אני לא שייך לאף מחנה מהבחינה הזאת, לא שייך לאף קבוצה פוליטית, ברשימת הטלפונים של אהוד ברק, לא טולמרט, ולא ציפי לבני, ולא את כל רשימת השמות המפוארת שאתה מציג, כאילו שזה אנשים שאי אפשר להרהר על מה שהם אומרים, ושאם הוא אומר, כי זה נגד נתניהו, כן? אני לא קונה את הדבר הזה. בעולם שאני מכיר, אנשים יכולים לטעות, בדיוק כשם שהם יכולים לצדוק, ובאופן שבן גוריון צדק לגבי דברים אחרים, טעה לגבי דברים אחרים, אוקיי? יש פסיכולוגיה, יש אילוצים פוליטיים וכן הלאה. המציאות טיפ-טיפה יותר מורכבת מאשר מה שמציע לנו המניחאיזם הפרסי שאתה מציע אחר. ומה לעשות? המקרה של אלון, שמכיוון שהוא יקר לשנינו, אוקיי? הוא פשוט מפריך, מפיל את כל מגדל הקלפים העצום שאתה עושה, כשאתה מדבר על העמימות בתור פשרה, כשאני מסביר, מראה לך שאלון, מבחינתו העמימות היא אסטרטגיה. טוב, אז אני רוצה... זה האלון שרצה לפרז את המזרח התיכון מנשק גרעיני, אתה מבין? גם בן גוריון דיבר על כך שהיה רצוי שלא יהיה נשק, בהינתן התנאים הקיימים, בהינתן ההתפתחויות, הרי היסטוריה נבנית בנפחים. אז זה העמדה של אלון. זה העמדה של אלון, מה לעשות? אודי, סיימנו. כן, סליחה, אוקיי. אבל אני רוצה לומר, אני רוצה לומר כמה משפטים. ובעיקר בהערה של אודי, לא שומעים. אחיה ואני מזלזלים באלון. אז אני רוצה לומר ככה. בניגוד לשניכם, אני מניח, אני נפגשתי עם אלון 6-7 פעמים. חלק מזה ביוזמתו. ונפגשתי איתו לא למין שיחות חגיגיות ולא למין שמחות, אלא לדיונים. ובהחלט היינו, אם אפשר לומר, ביחסים טובים ושוחחנו הרבה. והאדם האחרון שאני מזלזל במישהו זה באלון. אני לגמרי לא מזלזל באלון. ובין היתר לאלון יש חלק חשוב בניצחון במלחמת העצמאות, אבל לא במובן שאודי אומר. ואודי, ככה, ברמיזות קצת זלזל ביכולתי להבין את הדברים, כי אני רק גרס. גם אתה דרך, מה אתה מחייך, אחי, בגלל החיוכים שלך,
הפאנלים ביקשו ממך להסתלק, אבל אבל בגלל, תכף אבל בגלל שהפאנלים ביקשו ממני להסתלק, זכיתי בשעות איתך. טוב, בסדר, בסדר. תמשיך טוב, לחייך. אני אגיד לכם את זה ככה. יגאל אלון, יחסית לאחרים, לרוב האחרים, הוא משכמו ומעלה. בתחום הביטחוני, נגיד הביטחוני והפוליטי, יגאל אלון בהחלט היה אדם משכמו ומעלה. בכל זאת, הנושא הפוליטי יש לו אגף אחד שנקרא מפלגתי. ומפלגתי ופוליטי זה לא אותו דבר. ובתחום המפלגתי בן גוריון היה גאון. ולהילחם עם בן גוריון בתחום המפלגתי זה היה חסר סיכוי. לכן, כמו שיגאל אלון אמר לי, לפי דעתי אמר לאחרים, שבן גוריון אמר לו, בוא ותיכנס למפא"י, ואתה תהיה שר ביטחון ותהיה מה שאתה רוצה. לא נכנס למפא"י, אכל אותה. אבל זה נכון, וכמעט אפשר לומר, שמשה דיין ושמעון פרס כן הבינו את העניין, וכן הצטרפו לבן גוריון, ותראו, דיין, כמעט אפשר לומר, הביא את מה הוא הביא, את השלום עם מצרים, שם בכל השיחות בתוניס וכולי, ופרס קיבל אפילו פרס נובל על הסכם אוסלו. זאת אומרת, מנקודת מבטם האישית, האגואיסטית, הם הצליחו מאוד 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 מאוד. אבל בשביל זה יש אנשים כמו אודי, וכמו אחיה, וגם אני העלוב גם נמצא, שבפרספקטיבה היסטורית לא מקבלים את איך הם העריכו את עצמם. עכשיו קודם כל לגבי אלון. אלון היה במלחמת העצמאות אישיות חשובה בזכות מנהיגותו הקרבית. בתחום האופרטיבי, בואו נעזוב את הצד הטקטי, ובואו נעזוב גם את הצד האסטרטגי. אני בין היתר חסיד של הרקלייטוס, שהמלחמה היא אבי הכל. לא הפוליטיקה אבי הכל, לא האידיאולוגיה היא אבי הכל. המלחמה בין האלקטרון לפרוטון היא אבי הכל. ולכן אני חושב שעקרון השרידות חשוב גם לערכים וגם לפוליטיקה. אבל מה קיים? קיים הקרב. מה אמר קלאוזוביץ? שבסופו של דבר המלחמה היא המשך המדיניות. מה אני סבור? ומותר לי גם לא לקבל את קלאוזוביץ למרות גדולתו, שהמדיניות היא המשך המלחמה. יותר נכון, המשך הקרב. עכשיו תבינו ככה. המלחמה בכלל, לרבות האידיאולוגיה, זה מילים, זה מילים. כמו שאמר ויטקנשטיין, שביטל את כל הפילוסופים עד עדיו. הם אמרו מילים, אבל שסתרו אחד את השני. ברור סתרו, כי המציאות יש בה סתירות, יש בה פרדוקסים. זה כבר סרטר. יש פרדוקסים, אתה משתמש במילים, אז הן סותרות אחת את השנייה, הרי זה המציאות ככה. אבל מה קיים ממש? קיימת מלחמה. קיימת מלחמה בין הביביסטים לבין הקפלניסטים, ובין הבן גוריוניסטים לבין, אני יודע מה, ההרצליאנים. כל הזמן קיימת מלחמה. ובמלחמה יש חשיבות לא רק להבנת המציאות, היא חשובה. אני לא נגד זה, לכן צריך ללמוד, לכן צריך אקדמיה צבאית, לכן חברי המטכ"ל צריכים ללמוד. אבל צריך עוד משהו, שאין לביבי ואין לאף אחד בישראל היום. צריך מנהיגות. ולבן גוריון הייתה מנהיגות. וגם ליגאל אלון במלחמת העצמאות הייתה מנהיגות. והפלמ"ח ויחידות אחרות, שתפקודם היה גרוע מאוד, וההוכחה המחיר ששילמנו, אחוז מהאוכלוסייה, מקביל היום לאיזה 80,000, אבל אנחנו ניצחנו, אכן ניצחנו, ולמה ניצחנו? כי הלכנו אחרי יגאל אלון. זאת אומרת, זה כמובן שזה לא רק יגאל אלון,
זה יגאל אלון ותנועות הנוער ומה שנקרא החלוציות, שאחי זיכרונו לברכה, פרופסור המואב, היה גנטיקאי ידוע, הוא היה בפלמ"ח, גם בקרב משמר העמק וגם בקרב מלכיה וגם בקרב חיר בית מחז, הוא באחרונים על הרכס הוא הגיבור, ואצל סמך יזהר בימי צקלג אחי הגיבור. אז אתה מצפה ממני שאני לא אדע את הדברים האלה. עכשיו, מה שקרה הוא שבניגוד לכל הערכות, בעיקר של האמריקאים, אנחנו ניצחנו את כל מדינות ערב. אכן ניצחנו את מדינות ערב, וניצחנו בזכות המנהיגות של אלון והמנהיגות של בן גוריון, והיו עוד כמה אנשים שהם היו ברמה יותר נמוכה, שבזכות שאנשים הלכו אחריהם. והעניין הזה עלה מחיר כבד מאוד. אבל הבעיה שלי, שאני בודק את, לא את מנהיגותו, את זה אני יודע, אפשר לומר, אלא אני בודק את תפקודו כמפקד קרבי בצד הטקטי ובצד האופרטיבי, לא אסטרטגי. מה שאתם דיברתם אז על אלון האסטרטג. אסטרטג, תראה, הוא באמת הציע למה שהציע לבן גוריון, ובן גוריון דחה את זה, ואנחנו כבר דיברנו על זה כמה פעמים. בסך הכל, לפי דעתי, האסטרטג היחיד במלחמת העצמאות היה בן גוריון. ולמה היה בן גוריון האסטרטג היחיד? כי הוא היחיד שהבין שצריך להבין את המלחמה, והקדיש לזה 4-5 חודשים, וחברים, במובן מסוים אני תלמיד של בן גוריון, אני תלמיד של עוד אנשים. מה עשה בן גוריון ב4 חודשים האלה? דיבר עם כל מי שיש לו מה להגיד. הוא ראיין אנשים לא בזום. אני מדבר איתכם בזום. בן גוריון נפגש עם אנשים וקרא את הספרים הרלוונטיים. וזה מה שבעצם צריך לעשות באקדמיה הצבאית. ומה שאפלטון לימד אותנו, צריך לעשות דיאלוגים או סיור מוחות. אם אין דיאלוגים ואין סיור מוחות, אין הבנה. אין הבנה. ככה חשב אפלטון, וככה אני, תלמידו הקטן, גם חושב. צריך לדבר על זה. למה? כי המוח של כל אחד הוא לא מספיק. זה כמו שאתה מחבר מחשבים ורשתות מחשבים, אז אתה צריך לחבר תודעות, ואיך מחברים תודעות? בדיאלוגים. מה שכשאני למדתי באוניברסיטה העברית לפני שניכם, קראו לזה סדנאות, אני מניח שגם היום יש, ואז אתה מפגיש את כל הדוקטורנטים יחד עם כל הדוקטורים ועוד פרופסור אחד או שניים, ועושה סדנה, ובסדנה מותר לאמור להגיד את הכל, חוץ מדבר אחד, לא לפגוע בפרופסור. והבעיה שלי הייתה שאני פגעתי בפרופסור, כי אני לא ידעתי את הגבול. יש גבולות, תמיד יש גבולות. אתם יודעים למה? כי האדם הכי ישר גם כן רוצה לשרוד, ושאישיותו תשרוד ויוקרתו תשרוד. ואם מישהו בא ומראה שהוא טעה, אז חברי הטוב ישראל טל, שהזכרתי אותו כבר היום, אמר לי בטלפון, תקעת לי סכין בגב. עכשיו שימו לב, מה זה לתקוע סכין בגב? זה לבקר את גשר הגלילים. זה אסור כבר, גשר הגלילים היה הג'וקר של צה"ל לקראת המלחמה. לא בוויכוחים בין נקרא לזה האסכולות השונות של האסטרטגיה, אלא במחשבה, והיה אם תהיה מלחמה, והיה אם יצלחו המצרים גשר הגלילים, בעזרת גשר הגלילים, נצלח ב5 דקות את תעלת סואץ על יד גשר פרדן, נקיף את הצבא המצרי ונחסל אותו, ככה צה"ל חשב. לא האסטרטגים חשבו, ככה צה"ל חשב לפני מלחמת יום הכיפורים, ותראו, טליק נחשב לאינטלקטואל של המלחמה אולי של צה"ל בכל תולדותיו, גם באמריקה יש שם, אני יודע, באיזה מכון של השריון, עשו פסל שלו.
לכן לסיכום אני אומר ככה, איך רופא מתפקד שהוא מבין לעומק את מה שקורה, זה יביא את הבריאות. הגרס רפואה מביא את הבריאות, לא התיאוריות הגדולות. ברור שבשביל שהגרס יתפקד טוב, צריכות להיות תיאוריות מתאימות למציאות, שלפי זה אחר כך אתה מגיע לדבר עצמו. אז לסיכום לגבי יגאל אלון ואודי, ואתה גם, בסך הכל במלחמת העצמאות, המהלכים הטקטיים, למשל אתה אמרת אודי, אבל הייתה גם צפת. טוב, לסיום, חבר'ה, כדאי שיום אחד תדעו משהו, לא בגרס, מתחת לגרס. בצפת לא ניצחנו בצפת. מה שקרה בצפת, שיש במרכז צפת גבעה שנקראת המצודה, ובמצודה יש איזה, אני יודע מה, מתחם צלבני, ולפני הצלבני, מתחם עתיק. ואנחנו הלכנו פעם אחת לשם וברחנו, והלכנו פעם שנייה וברחנו, ולמעלה במתחם הזה של המצודה היה כוח עיראקי, והיו בסך הכל כוחות רבים. עכשיו, בפעם השנייה שהלכנו זה היה בלילה של ה-9 לחודש מאי, זאת אומרת אנחנו מדברים 5 ימים לפני הכרזת העצמאות. קאוחג'י תכנן יחד עם נשיא סוריה ויחד עם אבדול קאדר ויחד עם חאג' אמין אל חוסייני, שבעשירי לחודש כל הכוחות הפנימיים והחיצוניים הם אלה שיתקיפו, יחסנו את הרוב היהודי, ושם יקימו ממשלה פלסטינית. אני בטוח שבזה לא נתקלתם, שבעצם הייתה בעשירי לחודש לפני הקמת המדינה ממשלה פלסטינית, וחאג' אמין אל חוסייני יחד עם חברי ממשלתו כבר היו בעשירי לחודש בספסופה, צפצופה, איך הערבים קוראים לזה אני לא זוכר, אני בזה לא טוב. מה שקרה הוא שהלכו פעם שנייה ונכשלו, אבל היה עולה חדש, לימים עורך דין, אני ברגע זה לא זוכר את שמו, שהוא בצבא הבריטי היה פיאטיסט, זאת אומרת מפעיל כמו בזוקה של אותם ימים שקראו לזה פיה. והכוח של הפלמ"ח שהיה צריך לפעם השנייה לכבוש את המצודה הסתלק, כי הייתה שם עמדה עם מכונת ירייה, מקלע, כבד כנראה, שירה בהם, והם היו צריכים לעלות נגיד על הפטמה מה שנקרא שם אם אתם מכירים את העסק, והוא ירה והם הסתלקו. אבל הפייטיסט לא נפגע, דווקא המפקד נפגע, ושכב ולא פינו אותו בכלל, שגם זה בעיה, לא פינו אותו. ואז העולה החדש הגיע למפקד ושאל אותו, נו מה קורה? מי אתה? אז הוא אמר, אני הפייטיסט. הוא אמר, מי? לא ידעתי מזה בכלל. אז הוא אמר, מה אתה עושה? אז הוא אמר, אני יש לי פייט ואני יכול לחסל את העמדה. אז הוא אמר, תחסל אותה. אז הוא ירה פיאט אחד וחיסל אותה, והעיראקים ברחו, וכשהעיראקים ברחו, אז כל הכוחות של קאוחג'י ברחו, וכל הערבים ברחו. את זה, מה שאני אומר לכם, יהיה בכרך ה-13 של סדרת ספריי בשדות הקרב של מלחמת העצמאות. את הסוד הגדול, את הסנסיאציה, מחרתי לכם. זה שמחרתי זה לא נורא, אלא כל מי שיקשיב ישמע. עכשיו לבוא, אני חוזר לאודי, בא ואומר הייתה גם צפת. אודי, אתה מספר לי שהייתה צפת? סיפרתי לך מה באמת היה, ודאי שהייתה צפת. צפת עוד הייתה בימי, אני יודע, איך קוראים לו, אחד הפרעונים שהלך צפונה, אז באיזשהו שלב בא אליו שליח מצפת.
צפת היא כבר קיימת כבר איזה 3,500 שנה לפחות. בכל מקרה, במלחמת העצמאות זה מה שהיה. ואחר כך מדברים, טוב, גראס היסטורי, אתה עוסק בגראס היסטורי, אבל אנחנו מבינים את העסק. בשביל לרפא את החולה, אתה צריך לדעת בדיוק בדיוק את הגראס של הרפואה. ובשביל לנצח במלחמה, אתה צריך לדעת את הגראס של הקרב, ואז לפי התוצאות, מפתחים את האידיאולוגיה ואת הערכים ואת הכל לקראת העתיד. אם אתם רוצים להגיד מילה אחת על זה, כי יש לי כבר בעוד 20 דקות שיחה נוספת, מותר לכם. רוצים להעיר? נראה לי שמספיק, נראה לי שמספיק. אוקיי. התשנו אחד את השני, ושלושתנו אחד את השני. כן, לא, זה היה ממצה הפעם. הייתה שיחה טובה. אז, וזה מה שצריך ממצא. לעשות במטה הכללי. ככה צריך לעשות במטה הכללי. שיחות כן. כאלה. טוב, ידידיי, תודה טוב, רבה. תודה רבה. וולקאם, תודה רבה. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.